אבל אתה לא יכול לעבור, הוא לא יכול לעבור. הוא רצה לחזור אחורה, הוא אמר לו לא אחורה, אתה תיסע קדימה. אבל אין לעבור שם קדימה. הוא יודע שאין, אבל הוא רוצה דוח. למי מאיתנו זה לא קרה? שוטר תנועה עוצר אותך לבדיקה? אתה יכול לטעון עד מחר שלא עשית כלום, אבל לפני שהספקת למצמץ, אתה מיד חוטף דוח שמן ונקודות חובה. מיכאל סעדון, שוטר תנועה לשעבר, החליט לשים סוף לסיפור הלא נעים הזה. משטרת ישראל קיבלה מנדט מהציבור לספק למדינה שלנו כבישים בטוחים. ומה שקורה בפועל זה שהשוטרים מונחים להגיע למכסת דוחות מסוימת. בעברי הם נתנו הצהרות אלו אחרות באמת לא לאכוף כמות אלא איכות, אבל בפועל ניתנו הנחיות אחרות. איך זה עובד? פשוט מאוד. כל מה שצריך לעשות הוא לחייג מהנייד כוכבית הצילו. שירות כוכבית הצילו מאפשר לכם לשוחח עם מומחי תעבורה מיד בעת המעצר על ידי שוטר תנועה ובכל זמן אחר. מעבר לקו, כל אנשי הצוות הם שוטרי תנועה לשעבר, שמכירים את החוק טוב יותר מכולם, מסבירים לך את מה שאתה לא יודע. כוכבית הצילו, שלום, דבר מיכאל. מיכאל, שלום, אתה רואה אותי עכשיו שוטר. אני עצרתי כמה סנטימטרים לפני הקו, והוא אמר שאני לא עצרתי ואני גלשתי ופניתי ימינה ועכשיו עצר אותי והוא רוצה לשם לתוך, אני לא עשיתי אבל כלום. טוב, קחי דף ועט בבקשה ותרשמי מספר דברים. נסענו כמה חברים, קטנועים, אופנועים לטיול בצפון, עצר אותי שוטר, הגיע שוטר מצד ימין שלי, ניגש איתו לניידת והוא הראה לי במכשיר באקדח לייזר שנסעתי מעל המהירות המותרת. והוא אמר לי שהוא כותב לי דוח של 750 שקל ו-8 נקודות. התקשרתי ישר לכוכבית הצילו וביקשתי מהם ייעוץ מה לעשות במקרה הזה. על סמך הממצאים שכוכבית הצילו, הדוח התבטל. מומחי תעבורה בכירים סבורים כי בין שליש לחצי מהדוחות בישראל ניתנים בטעות או בניגוד לדיני התעבורה. המשמעות לכך היא שקרוב לחצי מיליון דוחות בשנה לא ממש באים למנוע את תאונות הדרכים. אז למה בכל זאת? חד וחלק, הם צריכים לעמוד ביעד. הם צריכים לעמוד ביעד, זה מה שהיה עד היום. תשמע, אף אחד לא יודע שתאונות דרכים זה דבר מסחרי. זה דבר שמדינת ישראל מרוויחה ממנו. מנהלי השירות מבקשים להבהיר. המטרה היא לא לשחרר עברייני תנועה מסוכנים, אלא לכוון את מי שמרגיש שנעשה לו עוול, לגרום לכך ששוטרים יפעלו על פי הנהלים שבהם רובם לא עומדים. בנוסף, הפחתת מספר הדוחות תמנע קריסה מבתי המשפט שגם ככה לא עומדים בעומס. בן אדם אומר לעצמו, למה שאני אפסיד עכשיו יום עבודה ועוד יום עבודה של הוכחות ועוד דיונים? סגרתי עסקת טיעון, נתנו לי את הכנס המינימלי, הצלחתי אולי להוריד נקודות על ידי עסקה זו או אחרת, טוב לי. אני יודע שאם אני אלחם, 50-50, אולי אני אפסיד, אולי אני אנצח. מה לי להסתכן? יש 100%, כמעט 100% הרשאות בבית המשפט. למה לי להסתכן? יאמינו לשוטר, לא לי. אתם מחפשים כאילו סתם להקף בן אדם? את מחפשת ליצור לעצמך עבודה שבן אדם שעבר בצבע ירוק